בדיאלק, איך אתה? איך אני יכול לעזור? אתה אוהב, צמח, חאומן? אני רציתי לדבר עם אלוהים. הנה, הגעת למקום הנכון. אלוהים הוא עיראקי עם אוזניים גדולות ומבטא? כן, מאוכזב? איך דמיינת אותי? זקן עם זקן לבן ארוך? לא יודע, משהו כזה, על זה גדלתי. נו, מה אתה ילד? הגיע הזמן להתעורר, שאני אעשה לך מנה סביך לשבור את הכוח? אלוהים מכין סביך? חמוד, אני המצאתי את הסביך, ואת כל שאר הדברים בעולם. מפירוקים ועד הסאונד המעצבן של רוורס של מסעית. איך אני יכול לעזור? ואל תגיד לי, תוכיח לי שאתה אלוהים באמא שלך. אלוהים לא היה אומר את זה. וואלה, איך אתה יודע מה הוא היה אומר? אבל נעצור פה, לי יש את כל הזמן בעולם. אבל לך לא כל כך. למה, אני הולך למות? מה זה חדש לך? זאת אומרת, בקרוב? מצטער, תצטרך לגלות בעצמך, אבל רצית לדבר עם אלוהים, לא? דבר, חביבי. כן, רציתי לבקש טובה. אתה זוכר שאתה הולך למות? אל תשאל מתי, כבר היינו שם. בוא תתקדם. אני יודע שזה נשמע קצת טיפשי. שיגעת את וואבי, דבר. אני רוצה טויוטה לנד קרוזר. קיבלת. זהו? הייתה לך משאלה אחת, ואתה תקבל אותה תוך 7 ימי עסקים. רגע, אפשר להתחרט? מצטער, נגעת נסעת. מה, יכולתי לבקש כל דבר? כמובן. חרבטק. יחרב ביתך. תודה. שנה טובה.